היו רגעים שממש חוויתי את השקט, ופתאום שום לחץ, אבל מהר מאוד התודעה חוזרת לתוך החלום, לתוך העשייה, ומלבישה את כל, את כל הסטרס, את כל ה... זה... השקט לא נשמר לאורך זמן. ואני תוהה אם אפשר להיות בשקט תוך כדי עשייה, תוך כדי תנועה. רק אם, אם זה לא חשוב לך. אני הלכתי עם זה, עשיתי חקירה. מה יקרה אם לא, ומה אם זה, ומה יחשבו, ומה התוצאות, ומה... ממש חפ... ניקיתי, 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 ואמרתי, טוב, תמשיכי. כי כנראה שזה היה חשוב. באותו רגע. לא הבנת את שלא? אם אפשר לחוות שקט, בתנועה, בעשייה. רק אם זה לא חשוב, אין משמעות, לא נותנת לזה שום משמעות לעשייה או לפעולה. או לתוצאה. כן, ברגע שאת נצמדת לתוצאה זה מאוד חשוב. בדיוק. אני לא מדבר אפילו להגיע לתוצאה. כן, אתה יודע, אני מקבלת אימייל אחרי אימייל שזה צריך למחר וזה למחר וזה למחר וזה למחר. כאילו יש איזשהו דדליין חיצוני שאומר לי... את צריכה לעמוד בתוצאה מסוימת, אז כאילו אני ממש הרגשתי איך הנשימה שלי מתחילה להיסגר, איך הגוף שלי מתכווץ יותר ויותר. ככל שניסיתי לפרק את זה, ואז אמרתי, אוקיי, את יכולה לעזוב הכל וללכת. אז מה תהיה התוצאה? אז יגידו עלייך ככה וככה ו... אז כן, התוצאה, כאילו, אם זה חשוב, זה... כן, אז שם זה לפרק את האמונות. אז אני אמורה לעמוד בדדליין, האם זאת האמת. אמת למי? אמת ל... למערכת. למערכת. ומי את? את המערכת? אני לא מערכת. יפה. תעשי הפרדה. אני ממש למערכת. כי בעצם כל מערכת, וככל שהיא יותר אמריקאית, היא... היא כולה בנויה להלחיץ את כולם. כן. בשביל תוצאות. כאילו צריך להיות אמריקאי, גם צריך לעבוד פה בבנק הפועלים, אז כאילו זה ממש... זה כולם, זה רוחבי לחלוטין. כולם רוצים תוצאות, יעדים. אני יכול להקריא לכם קטע בקשר לזה. בבקשה.